סדרת העבודות הנוכחית, מה שהולך להיות מוצג באינפיניטי, בעצם התחילה בטיול משפחתי ליוון. נחתנו באתונה, ואז בעצם כשלקחנו את הרכב והתחלנו לנסוע, חיכיתי כל הזמן לראות את יוון, כחול, לבן, כל מה שיוון בברושורים לפחות שהכרתי, ופתאום אתה נכנס לאיזשהו קטע אורבני היסטרי. זאת אומרת, כבישים על כבישים ומעברים וקירות ופנסי תאורה, וזה היה די שוקינג. ככל שהתקדמנו, פתאום הבנתי שבעצם זה לא יוון, זה יכול להיות בכל מקום. עכשיו יש איזשהו קאט, ונעבור לשבועיים שלושה אחר כך שחזרתי לסטודיו. ביוון לא ציירתי כל כך. עשיתי איזו סקיצה קטנה שדווקא לא היה בכלל נוף יווני, אלא שוב המעברים האלה והכבישים. כשהגעתי לסטודיו התחלתי לצייר אותם. אבל זה לא יצא לי יוון, זה לא יצא לי הטיול הזה, זה לא יצא לי בכלל קשור לכל הדברים האלה. בעיניי זה יותר קשור למעברים, כמו שהשמות של הציורים זה מעברים לעזה. זאת אומרת, כרם שלום, ארז. גם בתחושה של העבודות האלה יש משהו אפוקליפטי, יש איזה משהו של אולי פיתוי שבחלק התחתון של העבודה מאוד זורם פנימה, פרספקטיבה מאוד חזקה, צבעים יפים, ואז בחלק העליון נוצר איזשהו משטח אדום מאוד בוהק, מאוד חזק, שבולם את ההיסחפות פנימה. האדום הזה לא קשור לצבע אדום, שפשוט רוב העבודות צוירו לפני המלחמה האחרונה בעזה, אבל איכשהו זה בסופו של דבר מתחבר לי. בעבודות קצת יותר מאוחרות מאותה סדרה, הן נהפכו לקצת יותר נקיות, יותר מינימליסטיות, אבל בעיניי יותר עבודות. זאת אומרת, יש איזשהו רמז למחלף, כביש, לצומת, אבל בעצם הצומת הזאת נעלמת, היא נעלמת באוויר, היא שוקעת לתוך השדה האדום הזה. אני גם מעולם לא הייתי במחסום ארז, אני גם לא, האמת שאני גם לא זוכר ממש צילומים מהמקום הזה, אבל ככה אני מדמיין את זה. ובעצם בעבודת וידאו הזאת רואים רצף של קירות אקוסטיים שאנחנו רואים לאורך, נגיד, כבישים מהירים, בדרך כלל שמבדילים ושומרים על התושבים מהרעש, מהכביש. ובעצם צילמתי הרבה קטעים של כל מיני קירות כאלו, וחיברתי אותם ביחד לקיר אחד ארוך, שבתוכו גם משולב החומה שנבנית בעצם באזור ירושלים, קצת לפני, בין ישראל לפלסטינים. אז בעצם נוצרה חומה שהיא בעצם מעין חומה תרבותית כזאת, שמתפרסת בתוכנו, אני יודע מה, לאורך כפר שמריהו, אם אתה רוצה, כביש החוף, וגם חומה שהיא חומה פוליטית מורכבת.